אג"ח הונפקה לתקופה של 5 שנים, ושואלים אותנו מה יהיה מחיר האג"ח כעבור 3 שנים ו8 חודשים. כלומר, לאג"ח נותרו שנה ועוד 4 חודשים. אז שנה ועוד 4 חודשים, תזרים המזומנים זה יהיה, התזרים שצפוי זה 3, ריבית 4 מתוך 100 כפול 0.75 יוצא קופון של 3, ועוד קרן וריבית זה 103. עכשיו, כדי לחשב את מחיר האג"ח, אנחנו מחשבים את המחיר המדומה למועד הקופון האחרון, ועושים future value לתקופה שעבר מהקופון האחרון עד למועד שנמצא 4 חודשים לפני, כלומר 8 חודשים שעברו ממועד הקופון, אנחנו עושים future value כדי למצוא את המחיר היום של האג"ח. אז זה באופן כללי איך לחשב את המחיר. המחיר המתואם של איגרת החוב זה 100 ועוד הריבית 4 כפול התקופה שנותרה עד למועד הקופון הבא זה 4 חלקי 12 בשנים כפול 1 פחות שיעור המס, אז המחיר המתואם הוא 101 ולא 102 כמו שבתשובה, לכן זה לא נכון. נחשב את מחיר האג"ח לפי תשואה של 5.2%, נאבן את 3 ו-103 ב-5.2, נמצא את המחיר המדומה בפי 1, ואז נעשה future value לעוד 8 חודשים כדי לקבל את המחיר האמיתי כעבור 8 חודשים ממועד הקופון. אז זה יוצא, לפי זה, המחיר המדומה כעבור 3 שנים, כלומר שנתיים לפני מועד הפדיון הסופי זה 95.92, אז 95.92 כפול 1.052 בחזקת 8 חלקי 12, שזה הזמן שחלף מאז הקופון האחרון, זה יוצא 99.22, ולכן זה לא המחיר האמיתי, וזה לא שיעור התשואה האמיתי, כי זה לא נכון. שיעור התשואה צריך להיות גבוה יותר. אז גם שיעור תשואה נמוך יותר של 4.3, אם נחשב אותו דבר, יצא לנו 97.55, ואם נגלגל את זה 8 חודשים קדימה, נקבל 100.32. עכשיו שימו לב ששיעור התשואה פה הוא ברוטו. לכן, אם בברוטו אנחנו לא מקבלים, אז כל שכן לא נקבל בנטו, כי בנטו שיעור התשואה יהיה יותר נמוך מ-4.3, ונקבל ערך אג"ח גבוה יותר. אז אנחנו שוללים את השיעור תשואה של 4.3. מה שנותר לבדוק זה מה קורה בשיעור תשואה של 9%. אז פי 1 יוצא 89.44, אם אנחנו מאבנים את תזרים המזומנים. נכפיל את הכל ב-1.09 בחזקת 8 חלקי 12, נקבל 94.73, וזה בדיוק המחיר המתאים של האג"ח, ולכן שיעור התשואה המתאים נטו של המחיר הוא 9%. זאת התשובה הנכונה.